שלום לכולם, בסרטון הקרוב נדבר על הדרך שלנו לדעת עם איזה סוג דרייבר, עם איזה סוג דפדפן אנחנו עובדים במהלך הטסט שלנו. הכרנו בשיעורים האחרונים את היכולת שלנו בעצם להתחיל ווב דרייבר, ובעצם לקבוע עם איזה דפדפן אנחנו נבצע את הבדיקות שלנו. אנחנו יכולים לעבוד עם חום, אנחנו יכולים לעבוד עם מייקרוסופט, אדג', אנחנו יכולים לעבוד עם פיירפוקס, אבל לעתים אנחנו נצטרך לדעת עם איזה דפדפן בעצם אנחנו בחרנו לעבוד. לכאורה אנחנו שולטים בזה, אנחנו מחליטים עם איזה דפדפן אנחנו עובדים. אבל אנחנו נרצה לדעת איזה דפדפן בעצם אנחנו רצים איתו. למה אנחנו צריכים לדעת את זה? לפעמים אנחנו נכתוב טסטים שמתאימים לפי סוג הדפדפן שלנו. חלק מההתנהגות של הטסטים יהיו מתאימים לאינטרנט אקספלורר, וחלק אחר יתאימו לפיירפוקס או לכרום. אנחנו נרצה לבצע את הבחירה הזאת, את הבחירה של הפעולות, על פי סוג הדפדפן. יש אפשרות כזאת שהדפדפנים בעצם מתנהגים באופן שונה, מעט שונה או שונה בהרבה מדפדפן אחר. ולכן אנחנו נרצה לשלוט ביכולת שלנו להבין, תוך כדי טסט, במהלך המתודות שלנו, איזה דפדפן אנחנו עובדים איתו. איך אנחנו יכולים לדעת עם איזה טסט, עם איזה דפדפן אנחנו מבצעים את הטסט שלנו? אנחנו יכולים לקבל ערך בוליאני לפי פעולה שאנחנו, או איזשהו פעולה או שאלה שאנחנו נשאל את אובייקט הדרייבר שלנו. תכף נראה את זה בדוגמה, בדמו. הסינטקס כדי לבצע את הקבלת ערך בוליאני לפי סוג הדפדפן הוא driver instance of Chrome driver, driver instance of Firefox driver או instance of Edge driver. אז בואו ניגש לדמו ונראה איך אנחנו יכולים לדעת תוך כדי ריצה עם איזה דפדפן אנחנו עובדים. אז אני ניגש לסביבת האקליפס שלי. זה סביבת האקליפס שלי, התחלתי קלאס, קראתי לו instance of, ובעצם מה שהתחלתי פה זה מתודת הרצה, public static void main. בחלק הזה אני אעשה את ההתחול של כל סוגי הדפדפנים שהכרנו, ובחלק הזה אני אבצע את הפעולת שאילתה על איזה סוג דפדפן אני עובד. שוב, במקרה הנוכחי זה לא בעיה, כי הכל מרוכז בתוך קלאס מיין אחד. אבל כשאנחנו עובדים עם הרבה קלאסים, הרבה מתודות, ואנחנו רוצים להפעיל איזושהי פעולה, לפעמים נרצה לדעת עם איזה דרייבר אנחנו עובדים. ייתכן שלא נדע בוודאות שאנחנו עובדים עם Chrome, או עם Edge, או עם Firefox, ונרצה לבצע שאלה, ואז לבצע פעולה. אז בואו נתחיל בזה שנתחיל את הדפדפנים שלנו. אז אנחנו מתחילים תמיד בכל שלושת המקרים בהגדרת משתנה מערכת, set property, ואנחנו מגדירים key, לדוגמה, ה-key של ה-Chrome הוא Chrome Web Driver נקודה Driver, וה-value הוא רק שם ה- קובץ אק, זה אותו דרייבר שבעזרתו אנחנו מתממשקים עם הדפדפן חום. אוקיי? System set property, חום ווב דרייבר, דרייבר חום אק זה, ובשורה למטה אנחנו ממש נתחיל את הפעולה עצמה, את האובייקט עצמו של הווב דרייבר. אני מתחיל אובייקט מסוג ווב דרייבר, קורא לה instant driver, שווה new, אוקיי, אז יש לנו את הדפדפן הראשון, אנחנו צריכים לייבא את ספריית הווב דרייבר מהסלניום. אוקיי, ויש לנו אזהרה כי עדיין לא השתמשנו בפעולות האלה. אז יש לנו פה את החום. בואו נעשה את אותה פעולה על ה... Edge זה הבראוזר החדש של מייקרוסופט שמחליף את האינטרנט אקספלורר,
ואנחנו רוצים להתחיל את המשתנה מערכת, ונשנה את השם של המשתנה מערכת, System Set Property Edge. המשתנה מערכת צריך להיות בצורה כזאת. Web Driver Edge Driver, וכאן אני צריך לתת את המסלול של איפה הוא נמצא הדרייבר שלי. תמיד אני ממקם אותו באותו מקום, C, Jars, Drivers, וממש מגיע למיקום של הקובץ, שזה Microsoft Web Driver. אוקיי, וכאן אני Web Driver Driver, ואני קורא לו Edge Driver ולא Chrome Driver. אוקיי, יש לי פה את ההתחול כבר של של ה-Web Driver, ולכן הוא צועק, אז בואו נתחיל אותו מחוץ למשתנה שלי. נעשה פה ככה. כאן נטרל. אז יש לנו התחול אחד, ואנחנו יכולים לבצע כמה פעולות עם הדרייבר שלנו. כרגע אנחנו משאירים פתוח גם את החום וגם את האדג', ואנחנו נצטרך להחליט עם איזה אנחנו רוצים, תכף לבצע קומנט על אחד מהם, ובואו נעשה גם את אותה פעולה על הפיירפוקס. נעתיק את זה ונכתוב פה פיירפוקס. אוקיי, אז יש לנו תחול של שלושת הדפדפנים, נתקן את ה Web Driver Gecko, זה שם הדרייבר של ה-Firefox, וכאן אנחנו משנים את שם הקובץ, Gecko Driver, Gecko Driver, ודרייבר שווה New Firefox Driver. אוקיי, אז יש לנו את שלושת הדפדפנים, אנחנו יכולים לבחור עם איזה לרוץ. בואו נתחיל ונרוץ עם החום בהתחלה. אז אני עושה הערה על כל היתר, תכף אנחנו נשחרר את ההערה ונראה, ופה החלק